הכל טוב, הכל טוב. חייב לקרוא את הספר שקראתי אי פעם. לא, אבל זה לא נראה לי מה שקראת פעם. אני אומר לך, הספר הזה, זה שיחה בעירום, אחי. קיצור, מי יכול לעזור לי פה? מי עובדת פה? כן, אחי. מה, אחי, זה ספר, אתה קורא אותו פעם אחת? טוב, אחי, אני לא יודע, אני תכף, אני פה עם כמה חבר'ה, אחי, ואני אדבר איתך. שלום. הספר הזה, כמה הוא עולה? אין פה הנחה בספר? טוב, אחי. זה בטוח אבל מה שאתה מחפש? יש לך, תגידי לי, יש לך הארי פוטר? וואלה, אחי, אני יודע. סדרה מלאה אבל אני רוצה. מחפשים פה הארי פוטר, אני יודע, אחי. הכי מדהים שראיתי אי פעם בחיים שלי, אני אומר לך, זה פשוט מושלם. תמשיך, זה טוב, זה טוב. מושלם. כל הספרים האלה... הנה, אם כבר בוא קח ספר. למה? תסתכל, אתה היית מוותר על ספר כזה? בוא, אני הבטחתי לך ספר, בוא אני אקנה לך ספר. שמע, אני בחיים לא הייתי מוותר על שום ספר פה. שמע, כל הספרים שקראתי אי פעם בחיים שלי, איך אני אגיד לך את זה? זה מפתח את כל המוח והחשיבה, זה נותן לך לגרום גם למחשבות... הצחיקו. זה טוב, פיציאליות אחי, אתה מבין מה אני אומר לך? תגיד לה, דפוק לסילבוס, באמצע הזה דפוק לסילבוס. אין הנחה? טוב, תודה, פשוט יש עליי 50 שקלים, אז... לא, אני רציתי דווקא את הספר הזה. חבר אמר לי שעדיף לקנות טוב. יש שם מלא ספרי מתח טובים במבצע של אחד ואחד. אני אלך הביתה, אני אדבר עם אמא ונראה. טוב, אחי. תודה, שיהיה לך יום טוב. תודה רבה. הבטחתי לה לספר, מסכן, קח את הרדה.